מאיר זוארץ ליווינו לפני 5 שנים בדרכו לבית המשפט בנתניה. שם נחשפנו לאתגרים הרבים עם מה מתמודדים אנשים עם מוגבלות בכניסה למבנה. זה קשה מאוד לעלות. אני עלו להתאפר. היום, 5 שנים אחרי, המציאות הזאת שנכונה לאלפי מבנים ברחבי הארץ רחוקה מלהשתנות. על פי נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, מתוך המבנים הממשלתיים המחויבים בהנגשה, בלמעלה מ-40% עדיין לא בוצעו התאמות נגישות. באשר לבתי החולים והמרפאות, לא כל הגופים העבירו עדיין את המידע הרלוונטי לנציבות. ועל פי הערכותיה, ברוב המבנים שנדרשו לכך עדיין לא בוצעו ההתאמות. אני רוצה להיכנס לכל מקום, לראות את מה שאני קונה, להיכנס לדבר עם הפקיד בעיניים, לא שיגיד לי, אתה יודע מה, אני יורד אליך עוד רגע. אתה יודע כמה זה הרגע? אני יכול לשבת 3-4 שעות למטה והוא לא ירד. וזה כבר קרה להרבה נכים וגם לי. על פי התקנות, כבר ב-2018 היו אמורות להסתיים כל עבודות ההנגשה במלואן. אלא שאז, במסגרת חוק ההסדרים, המאפשר לממשלה להטיל גזרות ללא דיון ציבורי, הכנסת אישרה דחייה של חובת הנגישות. עד סוף שנת 2020 למבנים ממשלתיים, ועד 2021 לקופות ובתי החולים. יש לי תחושה וחשש שהמדינה הרוויחה אותו ביושר, כשב-2019 נשב פה שוב, ונגיד שיש המון בעיות, וב-2021 נשב פה שוב, ונגיד את זה שוב, מכיוון שיש כאן גרירת רגליים בסיפור של הנגישות. היום, למרות שניתנו 9 שנים ליישום התקנות, בחסות משבר הקורונה ובממשלה רוויית אינטרסים פוליטיים, לקראת חוק הסדרים חדש, דחיית ההנגשה שוב על המוקד. עסקים שנדרשו להנגיש עד 2017, ולהם אין הנחות. מי שלא נגיש, קבל תביעות. מדובר בתעודת עניות למדינה, שבמקום להוות דוגמה, היא מעריכה לעצמה, קרי מלבינה לעצמה, את החוק, ובסוף ביום-יום, 1.5 מיליון אנשים עם מוגבלות שצריכים את הנגישות הזאת, נפגעים יום-יומית. משרדי הממשלה סירבו להתראיין בנושא הנגישות. ממנהל הדיור הממשלתי, יחידה במשרד האוצר האמונה על המבנים הממשלתיים, נמסר כי עד סוף שנת 2020 לא צפוי להסתיים הליך ההנגשה במלואו. פתרון לאתגר זה מצוי בדיונים ובשיתוף פעולה עם נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. באשר למרפאות ובתי החולים, במשרד הבריאות אמרו כי לאור משבר נגיף הקורונה המתמשך ובתקופה של כמעט 2 שנים ללא תקציב מדינה, עם תחילת הדיונים בחוק ההסדרים, תיבחן האפשרות להאריך את המועדים שנקבעו בתיאום ובשיתוף הנציבות. בנציבות לעומת זאת, הבהירו כי הנציבות מתנגדת לכל דחייה של לוחות זמנים בחוק ההסדרים. גם הרשויות המקומיות, שקיבלו מראש זמן ארוך במיוחד להנגשה, עד 2021, לא נערכו לכך. וכיום, 50% מהמבנים שבתחומן אינם מונגשים. בלתי נמנע שתצטרך להיות דחייה ליישום החוק. ואי אפשר להוציא 250 ראשי ערים מעבריינים כשמדינת ישראל לא הקצתה לזה תקציב. לא קיבלנו מענה, לא ממשרד הפנים ולא מהאוצר. תמיד מנפנפים בעניין הזה של בעיות תקציביות. זה עניין של סדרי עדיפויות. גם מחוסר נגישות אנשים מתים, לא רק מקורונה. יש המון דברים שאפשר לעשות באפס תקציב. אם מנהל מקבל החלטה, לדוגמה, שכל דבר חדש יהיה נגיש מראש. אם חוק בלי חוק, היינו במקום נגיש. אם רשות באה סיבלה החלטה עקרונית שהיא לא מנגישה עד שהיא תתוקצב, היא לא מתעסקת בזה, היא לא עושה כלום. דווקא כשאתה רואה שהסיבה לכך היא לא בהכרח רק תקציבית, אתה מבין שיש קשיים נוספים. ב9 השנים הראשונות היה תהליך של למידה, היה תהליך של, היה שוק, היה אי הבנה. המערכות, הרשות המקומית לא ידעה מה היא צריכה לעשות, היה לה תהליך למידה מאוד ארוך. אבל היום הרשות המקומית נמצאת במסלול, היא כבר על פסי הרכבת. אנחנו חושבים שהתאריך 2024 הוא תאריך הגיוני. 2024, זה תאריך היעד החדש שמבקשים לקבוע ברשויות המקומיות. כלומר, ב4 שנים להנגיש יותר ממה שהנגישו ב9 השנים האחרונות. אז מה מבטיח שזו אכן תהיה התחייה האחרונה? אני אגיד לדחות המועד, זו גישה מאוד פופוליסטית. מה זה לדחות המועד? לדחות המועד להכל. אין הבדל בין שירותים שונים, נושאים שונים. אנחנו לא נכנסנו לשום סוגיה שדנה באיזה אופן
ההליך הזה יתקיים. אבל זה בלתי נמנע. בנציבות מבקשים שגם אם תהיה דחייה, היא תהיה בחקיקה רגילה, שתאפשר סנקציות חריפות כדי להימנע מדחייה נוספת, ולא בחוק ההסדרים. את מסכימה עם התנאי הזה? אני מסתכלת על מה שהנציבות עשתה אחורה. הנציבות דחתה את ההשלמה של היישום לממשלה, עד כמה שזכור לי בחוק ההסדרים. אז אני לא מבינה. אז האם ההנגשה היא רק עניין של זמן, ואפשר לפתור אותה ללא סנקציות? הסיפור הבא מוכיח אחרת. עד 2014 היו צריכות כל תחנות האוטובוס העירוניות להיות מונגשות, ללא דחיות. בנושא התחבורה, משרד התחבורה עשה דבר מאוד יפה. משרד ממשלתי שלוקח אחריות על נושא מסוים, מגייס את התקציב שצריך בשביל זה, ורוב הארץ מונגשת בנושא של תחבורה. זו דוגמה איך מדינת ישראל צריכה לנקוט בכל התחומים ששייכים להנגשה. ואז הרשות המקומית יהיה לה את הכוח לבצע את זה. חרף דבריה של רות, נכון ליולי 2015, מעל 70% מהתחנות בנתניה לא היו מונגשות על פי כתב התביעה שהגישו מספר תושבי העיר. רק השוט של התביעות שאנחנו מגישים, רק זה יגרום לכם לעשות, כי אם לא יהיה את זה אתם לא תעשו גם עוד 20 שנה. רק היום, לאחר הליך משפטי ממושך, קרובה הסאגה לסיומה. העירייה התחייבה להנגיש את כל התחנות תוך 5 שנים מאישור ההסדר. כלומר, התחנות יונגשו באיחור של עשור. נכון, זה היה צריך להיות... התביעה מוגשת מיולי 15. אבל לפעמים אנחנו לא יכולים לשלוט בהכל. הרשות המקומית, באשר היא, הייתה צריכה לעשות את זה בעצמה. לא היו צריכים לחכות לבעלי מוגבלויות ולעורכי דין שיעשו את זה. יש פה מכת מדינה, אין פה רשות אחת שמפרה, יש פה משהו מערכתי. עצם זה שיש לוח זמנים ויש צו אכיפה, אנחנו עשינו את שלנו. בית המשפט לעומת זאת עדיין לא הונגש. מועד ההנגשה הסופי של מבנים ממשלתיים עדיין לא פג. בנתניה טוענים שהמבנה באחריות הממשלה, ובדיור הממשלתי סירבו לתת צפי סופי להנגשה, בטענה שהשטח נמצא בבעלויות של כמה גופים שונים. בנובמבר 21 לא נקום ונגלה שהכל הונגש. בארגוני הנכים מקווים שאז לפחות תביעות אזרחיות יצליחו היכן שהתקנות לבדה נכשלו. טוב, בהנחה שלא יגיע חוק ההסדרים וישנו את החוק. שוב,